היי, שלום לכם, מה שלומכם? היום אנחנו מכינים בלינצ'ס תפוחי אדמה עם רוטב, פטריות, מתכון של שפרה נחום מהבלוג הנהדר, המופלא. אין סופרלטיבים שאי אפשר לתת לבלוג הזה ולאישה הזאת. הבלוג נקרא כמובן תבשילים וחלומות, ובואו מיד נצא לדרך. אוקיי, אנחנו לוקחים קערה, מכניסים לתוכה 2 כוסות קמח רגיל, ברקע קילפתי 4 תפוחי אדמה בגודל בינוני או 3 גדולים אם יש לכם, ואני מבשל אותם עד לריכוך. אוקיי, עכשיו אני מוסיף 3 ביצים, שתי כוסות של מים, כף שמן אחת, מאוד וכפית מלח, ואני מערבב עד שאני מקבל תערובת אחידה בלי גושים. תאספו גם מהשוליים, כי אנחנו לא רוצים שידבק שם קמח. אחרי זה יהיה לנו בתוך הבלינצ'ס גוש של קמח, זה לא ממש טעים. אתם יכולים לראות שזה די מסתדר אם עובדים עם המקצף הידני, רק לא נשארים גושים. את התערובת הזאת אנחנו מכניסים למקרר למשך כחצי שעה, בינתיים התפוחי אדמה שלנו יתבשלו. אגב, את הבלילה שפרה ממליצה לכסות בניילון נצמד. עכשיו אני חותך כאן 2 בצלים גדולים, קוצץ אותם לקוביות קטנות. זה כבר בשביל הרוטב, מנצל את הזמן עד שהתפוחי אדמה יתרככו, ואת הזמן שהתערובת לבלינצ'ס צריכה להיות במקרר. וכמו כל פולניה טובה, אני אנוח בקבר. סיימתי לקלף אותם, ועכשיו כאמור אני חותך אותם לקוביות קטנות. תכינו לכם קערה שלתוכה תכינו את בתוכה תשימו את הבצלים חתוכים. כאמור אני חותך את שניהם לקוביות. עכשיו אני לוקח מחבת ויוצק לתוכה 3 כפות שמן ומחמם אותו על להבה בינונית. יש כבר דולקת. ברגע שהוא יתחמם אני אוסיף את הבצל. אוקיי, השמן יתחמם, אני מוסיף אליו את הבצל. מערבב
וקלות. ונותן לו להתאגן כ-20 דקות עד שהבצל מזיג בקצוות. לי נראה שזה ייקח פחות זמן, אבל זה מה ששפרה כתבה במתכון. בואו לא נבזבז זמן, נתחיל להכין את הרוטב. ניקח סלסלה של פטריות שמפיניון, נוריד להם את הרגליים, חצי רגל, ואנחנו קוצצים אותם דק, לא לפני שכמובן אנחנו שוטפים אותם. כן, כפי שאמרתי, אני קוצץ אותם. הכינו לכם קערה. לדעתי זה גודל טוב, כי הן גם מצטמקות בבישול. ככה אני עושה עם כולם. נכניס פה לתוך הקערה שהכנתי לי. בינתיים הבצל שלי הזיב, אתם יכולים לראות, ואני אכבה את הלהבה ונחכה לתפוחי אדמה שעדיין לא התרככו. אפשר להשאיר את הבצל במחבת. נסיר את המחבת מהגז, שים אותה בצד. אנחנו לוקחים מחבת אחרת, שמים בתוכה כף אחת של שמן, קצת יותר, ומחממים כדקה. ברגע שהשמן יתחמם נוסיף אליו את הפטריות. נתחמם ואנחנו מוסיפים אליו את הפטריות ואנחנו מקפיצים אותם בשמן במשך כ3 דקות. אפשר גם לערבב. עדתכם על המחבטות שמוכרים לנו בארץ. 70-80 שקל למחבת ברשתות. אחרי כמה חודשים המחבת הזאת כבר לא יעילה לשום דבר. אני עדיין ממשיך לנצל אותם לדברים שלא נורא חשוב שלא יתפסו, כמו במקרה הזה. אז 3 דקות הפטריות על האש. לאחר כ3 דקות אני מכבה את האש ומניח את הפטריות בצד. ועכשיו אני צריך סיר. הרבה כלים יש במתכון הזה. אז בואו נכין את הרוטב. לקחתי סיר בינוני. בתוכו אני מכניס כף אחת של קמח, כף גדושה. אני מוסיף גם, כף וחצי אבקת מרק פטריות, גם די גדושה. כוס וחצי מים. ורבע כפית אגוז מוסקת. מחמם תוך כדי ערבוב. הלהבה בינונית. כף
צריך לערבב כל הזמן שלא יהיו גושים באבקת מרק. אנחנו מערבבים עד שהמסה מגיעה כמעט לרתיחה. כל הזמן מערבבים. המטרה היא לקבל רוטב סמיך. בינתיים תפוחי האדמה שלנו כבר רכים, אז אפשר להוריד אותם מהאש. תסלחו לי שאני פוסח לשנייה לתרגום. והנה אתם רואים שתוך כדי אנחנו כבר מקבלים רוטב סמיך. וברגע שהגענו לסף רתיחה ויש לנו רוטב די סמיך, אז אנחנו מערבבים במשך דקה נוספת. עכשיו בשלב הזה, זהו. תראו את הדרגת סמיכות, זה בדיוק הדרגה שאני רוצה. נכבס לאש. עכשיו אפשר לטעום, לבדוק אם צריך עוד מלח, להוסיף. אם זה סמיך מדי אז מוסיפים עוד קצת מים ומערבבים. אבל לי זה נראה בסדר גמור, ממש אחלה. עכשיו, מה שאנחנו עושים זה לסנן את התפוחי האדמה תוך מסננת, ואנחנו נמעך אותם. קח לנו כאן קערה, נדאג שגם תראו את זה. קערה, כאן הקערה. אוקיי, בתוך הקערה אנחנו יוצקים את תפוחי האדמה ומועכים אותם פשוט. אתם רואים, אם הם יתבשלו מספיק הם נמחים בקלות. תמחו בצורה אחידה, שלא יהיו גושים. עכשיו אנחנו נחזור למחבת עם הבצלים. זוכרים אותם? ואליה אנחנו מוסיפים את תפוחי האדמה. מוסיפים גם כמה מלח, תכף נראה. חצי כפית מלח. ונערבב. הבצל יתמזג עם התפוחי האדמה ותהיה לנו תערובת אחידה. גם אנחנו רוצים שהמלח יתפוזר שווה בשווה תוך כל התערובת הזאת. נראה נהדר, אפשר לאכול את זה גם ככה. להגיש את זה כפירה. התערובת מצוינת גם לבורקסים. ואם רוצים להגיש את זה אז אפשר להוסיף קצת חמאה. זה פשוט מעדן בפלפל שחור. היום נראה לי מעורבב היטב. בואו נסיים את החוב שלנו כלפי הרוטב. אנחנו מוסיפים לרוטב את הפטריות שתיגענו קודם. זה לא מצוין במתכון, אבל זה מה שצריך לעשות.
ומערבבים ביחד. יש לנו כאן רוטב פטריות נהדר. עכשיו ניגש להכנת הבלינצ'סים עצמם. בואו רק נראה לכם את הרוטב מקרוב, זה ממש נראה פנטסטי. אופס, רגע. הנה הוא. אוקיי, זה הרוטב שלנו. אוקיי, הוצאנו את התערובת מהמקרר, אנחנו מערבבים אותה. עכשיו אנחנו לוקחים מחבת שאנחנו כן סומכים עליה ומדליקים אותה, מדליקים את האש על להבה בינונית נמוכה, נותנים לזה להתחמם, דואגים שיהיה לנו שמן לידינו. ומה שעוד אנחנו צריכים זו צלחת גדולה שעליה נשים את הבלינצ'סים המוכנים. נשים אותה כאן. לאחר שהמחבת התחממה, אנחנו יוצקים לתוכה כפית של שמן, מקווה שפעם יצא לי מדויק יותר. ונותנים לה להתחמם, תוך כדי אנחנו דואגים שהשמן יתפזר בתוך המחבת בצורה שווה. עוד קצת להתחמם. אנחנו צריכים גם מצקת. ואנחנו כמעט מוכנים להתחיל בהכנת הבלינצ'סים. אוקיי, כעת השמן יתפזר בצורה שווה. אנחנו לוקחים בערך 3/4 מהמצקת, יוצקים ודואגים, אפשר, אני בעצם עושה את זה בצורה הזאת, עם המצקת עצמה דואג לפיזור הבלינצ'ס על גבי המחבת. לדעתי זה מאוד יעיל לעשות את זה ככה. וכעת אנחנו פשוט מחכים. תדאגו לכם למזלג קטן. מה שאנחנו צריכים זה, אנחנו מחכים שהבלינצ'ס יתייבש, כן? אחר שהוא מתייבש, הנה תראו, אנחנו כבר יכולים לראות שאפשר להרים אותו בקלות. אחרי דקה בערך אנחנו פשוט הופכים לצד השני. אופס, הוא קצת נתפס לי. תמיד הראשון לא כל כך מצליח. אז בואו נשתמש בתרבד. אז אם כן, אני משתמש בתרבד להפיכה. אני רואה שגם המחבת הזאת ידיים נמוכים יותר. זהו, אנחנו על הצד הזה מבשלים עוד 20 שניות ופשוט מורידים לצד. לא מוסיפים יותר שמן, אבל אם יש לכם חתיכות שנדבקו כמו לי, אז כדאי להסיר אותם. נכין עוד אחד. אולי זה רעיון, במקום לפזר את השמן בצורה הזאת, פשוט לקחת נייר סופג ועם הכפית של השמן למרוח אותה היטב. אז כמו שאמרתי, אנחנו לוקחים בערך 3/4 ומפזרים במהירות ובעדינות על גבי המחבת, מחכים שיתייבש ואז או באמצעות מזלג קטן או באמצעות התרבד עצמו אנחנו הופכים. מחפשים איזה נקודה שאפשר להפוך בקלות. אתם רואים? אני אוהב את הבלינצ'סים שלי דקים, יש כאלה שאוהבים אותם יותר רבים. הנה זה התייבש, זה אמור להיפרד, הנה אתם רואים, עכשיו זה נפרד ממש בקלות.
עוד 20 שניות ומורידים. ככה אני עושה עם כל הבלילה עד שאני מקבל הר של בלינצ'סים. פשוט לא לפחד, תעשו את זה כמה וכמה פעמים ויצאו לכם בלינצ'סים נהדרים. לא לפחד מהעבודות במטבח ולא לפחד מהכישלון, ככה לומדים. סיימנו להכין את כל הבלינצ'סים, תראו איזה הר קיבלנו כאן. ועכשיו אנחנו ניגשים למילוי. לוקחים מהערימה בלינצ'ס אחד, לוקחים כף גדושה מהבלילה של התפוחי אדמה והבצל ופשוט מגלגלים מכם והלאה תוך כדי מעיכה. והנה יש לנו בלינצ'ס מוכן. בואו נעשה עוד אחד. פורסים, לוקחים כף, אפשר לפזר את זה על מנת שזה יתפזר באופן אחיד על כל הבלינצ'ס, וכאמור אנחנו מגלגלים מאיתנו והלאה ומסדרים לנו יפה את זה ככה בערימה כזאת של בלינצ'סים. כך כאמור אנחנו עושים עם כולם. אוקיי, סיימתי ויש לי כאן כמות של, אני מעריך 12 בלינצ'סים, תראו איזה חמודים הם. עכשיו אנחנו קרבים כבר לסוף. מה שאנחנו עושים עכשיו, אפשר לשמור אותם במקרר, ואם אתם רוצים להגיש אותם, פשוט לחמם תנור ל-200 מעלות. כשהתנור חם, להכניס אותם פנימה על מגש עם נייר אפייה, ולחמם משהו כמו 6-7 דקות, ומעבירים לצלחת הגשה, ומעל יוצקים את הרוטב שהכנו. זוכרים את הרוטב? הנה הוא כאן, הרוטב שלנו. גם את הרוטב כדאי לחמם לפני הגשה, ויש לנו מנה לתפארת. אני אכין אחת ואני אראה לכם. כאן אחד במיוחד לכבודכם. אפשר גם להגיש את זה בלי לחמם בתנור בצורה הזאת. אני לא חיממתי וזה עדיין נראה נהדר. מה שקורה בתנור שהבלינצ'ס מקבל מעטה יותר קראנצ'י כזה, החלק העליון שלו נהיה יותר קשיח כזה, אבל בהחלט אפשר להגיש את זה גם כך. אז אני מקווה שהתעזרתם בסבלנות ולוויתם אותי לכל אורך התהליך, אבל התוצאה היא נהדרת. תודה רבה לשפרה נחום מהבלוג הנפלא תבשילים וחלומות, ולהשתמע איתכם במתכונים הבאים. בלינצ'ס טעימים לכולכם. כמובן שאפשר לעשות מילואים שונים בבלינצ'סים האלה, רק דגמנו פה מילוי של תפוחי אדמה, אפשר לעשות גם עם בשר, אפשר בלינצ'סים מתוקים על אותו בסיס של בלינצ'סים. להתראות.